ניצן הורוביץ זה בסדר. טוב, אבל גם שר הבריאות המיועד. השאלה אם תישאר מיועד לעולם או מתישהו להפוך למכהן. תראה, אנחנו משקיעים מאמץ גדול, כמו שעשינו מאז הבחירות, גם בימים האלה, ממש גם היום, אפילו עכשיו ברגעים האלה. מה עשית ברגעים האלה, למשל, תשתף אותנו? מה נדרשת אתה כיושב ראש מרד? שלנו, כדי לתחזק אז אני את הקואליציה הזאת? הצוות שלנו ממש עכשיו יושב בכפר המכבייה עם הנציגים האחרים, כדי לסגור פינות בהסכמים, כדי שנוכל לפרסם אותם, וכמובן יש עבודה פוליטית מול כל השותפים. זה באמת ממשלה מורכבת, אין ספק. אבל המטרה של הוצאת המושחת מבלפור, המטרה של העלאת המדינה לאיזשהם פסים של שפיות, של ממלכתיות, של ניהול, 3 שנים אין פה בכלל תקציב, אתה מדבר בריאות, המערכת חנוכה מורעבת, יש פה כל כך הרבה דברים שצריך לעשות, אז אני חושב שהקשיים הם קשיים והם לא מבוטלים, אבל אני חושב שהמטרות שלנו הן הרבה יותר גדולות וראויות. אבל אני חוזר באמת, למה כן ולמה לשיטתך ולשיטת הקהל שאתה מייצג, הציבור שאתה מייצג, למה צריך לעשות את זה ברור? אני שואל אם אתם תדעו באמת לחבר את הקצוות האלה, זה נראה אקלקטי מדי, זה נראה תפור בתפרים גסים, אפילו להחליף את יושב ראש הכנסת, זה לא נראה כמו משימה מובנת מאליה. אנחנו נעשה מאמץ גדול, כרגע יש רצון טוב מצד כל ראשי המפלגות, ראינו את זה גם במהלך המסע ומתן, וכן, אנשים מבינים, גם אם הם מקצוות פוליטיים, שיש לנו מטרה משותפת ומאחדת יותר גדולה מחילוקי הדעות שבינינו, ולפעמים צריך לשים חלק מהמחלוקות על הנושאים הגדולים קצת רגע בצד, בשביל לדבר על החינוך, על הבריאות, על התחבורה, על הרווחה, על הדיור, נכון? דברים חשובים הייתי אומר, כן? אז הגיע הזמן לטפל בהם, ובנושאים האלה אנחנו יכולים למצוא מכנה משותף, וזה מה שעשינו בהקמת הממשלה הזאת, ואני חושב שזה ממש רגע היסטורי. ויש עוד נושא, שגם הוא נושא חשוב, שהוא לא קשור למדיניות חוץ ולבנייה בהתנחלויות, והוא קידום זכויות הקהילה הלהט"בית, למשל. די זנחתם את זה, אני ראיתי את הציטוט מתוך ההסכם הקואליציוני שלכם, שמנסור אבס אגב אמר שהוא לא מכיר את זה ולא מקובל עליו. הוא לא אמר שהוא לא מקובל עליו, אבל לא חשוב. אבל אוקיי, אבל זה, אין שם התחייבות לשום דבר בעצם. בוודאי שיש. לקדם, אתם לא מבטיחים לקדם חקיקה. כן, בוודאי שכן. אתם לא רותמים את כולם, אז הנה, בוא תאמר לנו. בוודאי שכן. כן. אז קודם כל, אתה יודע לאיפה אני הולך מפה? לאן? למצעד הגאווה בירושלים, מה זאת אומרת? אוקיי. אפילו התלבשתי בהתאם. מה, למה? זה לא... משהו ככה, צבעוני יפה. יפה, יפה. בכל אופן... הכי צבעוני שלך. בכל אופן, תראה, אני מהקהילה בעצמי, והדבר האחרון שאני אעשה זה להזניח את הקהילה או להפקיר אותה חס וחלילה. ולכן גם בהסכם הזה, למרות כל הקשיים וכל המכשולים, הכנסנו אמירות מאוד מפורשות בעד זכויות הקהילה הגאה ובעד קידום. למשל, קידום בחקיקה. הכרה בזוגות, ברישום זוגיות של זוגות שמנועי חיתון, כולל מאותו מין, כנשואים. וזה מופיע באופן מפורש. ו... רגע, אז בוא, אני רוצה לתפוס אותך במילה. כשאתם תסיימו את כהונתכם בממשלה הזאת, נניח שתקבלו את מלוא זמן הכהונה שלכם. אתה מתחייב היום בפני קהל בוחריך, בפני אנשי הקהילה הגאה, שאתם תעבירו את החקיקה הזו שדיברת עליה עכשיו, ברית זוגיות לזוגות חד מינים. אני מתחייב, קודם כל, כפי שהוכחתי את זה, ואני לא מאתמול בעסק, ואני חושב שיש לי כבר קבלות, אולי יותר מלכל פוליטיקאי אחר, שאני אמשיך לקדם את זכויות הקהילה שלי. זה לא איזה תיאורטי בשבילי, אני חי עם בן זוג, זה לא איזה סיפור בשבילי משהו על נייר. אני אמשיך לקדם את זה, זה חשוב לי מאוד. וכן, אנחנו נעשה כל מאמץ, יש גם דברים נוספים. אבל אין לכם רוב בלי רם. בסדר. באיזה רוב, באיזה רוב תעבירו את זה? אפשר לשאול את השאלות האלה לגבי כל סוגיה וסוגיה. לא. עכשיו, איך הממשלה הזאת אמורה לעבור? לא, אם היית מעלה בפני עכשיו סוגיה תחבורתית, או סוגיה שקשורה באיכות סביבה, כל דבר... שאלה הסוגיות החשובות שהזכרת בין היתר קודם, גם אחרי, תיק ולגביהן, אגב, גם ובריאותיות. תיק, אגב, גם תיק הגנת הסביבה הוא בידי מרץ, תיק חשוב בצורה בלתי רגילה. לא, לא, אבל אל תברח לי מזה. לא, אז אני אומר לך, בכל הסוגיות, ויש הרבה סוגיות, נצטרך להגיע להסכמות,
זה היסוד המכונן של הממשלה הזאת, זה הגעה להסכמות. וכן, צריך מה שנקרא לאמן פה שריר, שלפעמים אצל הרבה אנשים הוא לא מפותח, שנקרא שריר השיתוף. וצריך לדבר ולהגיע להבנות ולהגיע להסכמות, ואפשר לקדם הרבה מאוד דברים. אבל אם יש משהו שאפשר להיות בטוחים, זה שאני את נושא הקהילה הגאה... לא, אני ברור שאתה תנסה לקדם, אבל אני עדיין לא הבנתי באיזה רוב, כי אני הולך להביא לך ציטוט שבוודאי נחשפת אליו היום, של יושב ראש סיעת רם, ווליד טאה, אני קצת נבוך אפילו לצטט את זה, אבל אין מה לעשות, הוא שותף בקואליציה המתהווה. הוא אומר כך, כל חוק שנוגע לסוטים לא יעבור בעזרת קולות רעם. למפלגה לא יהיה שום חלק בחוק הזה, הוא אמר את זה לרדיו של כאן בערבית. אז באיזה קולות תעשו את זה? שוב, אני אומר לך, יש לקואליציה הזאת רוב, אנחנו לגבי שורה שלמה של נושאים, נצטרך להגיע להסכמות במסגרת ועדת שרים לחקיקה, ולקדם את החוקים שיהיו עליהם הסכמות. עכשיו, ייתכן שבנושא הזה... אולי להם יהיה... עזרה מהאופוזיציה? לא, אולי להם יהיה חופש הצבעה, אינני יודע. זה לא העניין. העניין הוא באמת, קודם כל... אבל לעצם הסגנון ההתבטאות, כי יבוא מי שיאמר שכשרפי פרץ אמר דברים הומופוביים, עטת עליו בחמת זעם. אבל כשווליד טאה אומר את הדברים האלה, אז בוא נשמע, מה יש לך להגיד על זה? כן, כמובן שזה דברים שלא צריך להגיד, אבל אני רואה כאן את ה... את התמונה הגדולה של מה שאנחנו עושים. אנחנו עושים מעשה שבעצם מאז קום המדינה לא עשו אותו. המדינה נמצאת במשבר שלטוני חסר תקדים. יש פה ראש ממשלה שנאשם בעבירות חמורות וממשיך לכהן כראש ממשלה. יש לנו ממשלה שבעצם כבר שנתיים וחצי, כנסת כמעט שלוש שנים לא מתפקדת בכלל. יש לנו תקציב לאוויר, יש פה מדינה אחרי משבר קורונה, יש מאות אלפי מובטלים, יש מערכת חינוך שכמעט שנה שלמה הייתה סגורה. בכל הדברים האלה צריך לטפל. ועכשיו אני שואל אותך, נניח שאנחנו אומרים, כל זה לא חשוב, לא חשוב, לא חשוב. מה, אז נלך לבחירות חמישיות, שישיות, שביעיות, עוד פעם נדפוק את הראש על הקיר הזה. עשינו כאן מעשה, שורה של מפלגות שבאמת יש ביניהם הבדלים, ויש מחלוקות אמיתיות. למשל בנושא הזה, אבל גם בנושאים אחרים, כן? והחלטנו שדברים מסוימים אנחנו מניחים בצד ומתמקדים בדברים שיש עליהם הסכמה ככל שנוכל, ככל שנוכל. ומי שמכיר אותי ואת מרץ יודע שכשאנחנו מבטיחים אז אנחנו גם מקיימים, ואנחנו עושים מאמץ. תראה, עבור מרץ זה פעם ראשונה אחרי יותר מ-20 שנה שאנחנו חוזרים לממשלה. והשרים של מרץ שהיו בזמנו, תמיד נחשבו למצטיינים ביותר. אז בוא נדבר על זה רגע. אני אומר לך, יש עכשיו, נרשום עוד פרק במורשת המפוארת. אני מזכיר לך שיחה שהייתה לנו לפני משהו כמו חודש. וזה לוקח את השאלה הקודמת שלי מכיוון הפוך. כלומר, יש דברים שאתם תרצו לקדם ואולי לא תוכלו. השאלה מה יקרה כשאחרים ירצו לקדם דברים שלכם יהיה קשה לבלוע. וראש הממשלה מגיע מן הימין. והזכרתי לך קטע שיצא לי לראות ואתה זכרת אותו, של ישעיהו ליבוביץ' בפו פוליטיקה בתקופת גירוש מחבלי החמאס ללבנון. והוא שם סנט בדדי צוקר שהגיע לאולפן. שם שולה אלוני ויוסי שריד כל כך נבלו שלא הגיעו לאולפן, והנה זה יקרה לכם, כי אתם במרץ, תסלח לי, אבל רגילים... אתה קצת פסימי. רגילים... אתה לוקח את כל השיחה תמיד לכיוונים שליליים, תמיד לתרחישים כאלה של בעיות... עכשיו גם השמאלנים התחילו להפוך לתחביב את תקיפת העיתונות. השאלה היא לא לחפש במיקרוסקופ איפה הבעיות, כי יש מלא, לא צריך מיקרוסקופ. לא, אבל אני רוצה אותך על כושר העמידה. יש המון בעיות. אבל לא שאלה, זו לא השאלה. לא, אבל שפי, השאלה... איפה אתה מחפש את מה שכן אפשר לעשות, לא את מה שלא אפשר. אם נגיד, לא, השאלה מה אתם מוכנים לבלוע. אם נגיד מה שאי אפשר לעשות, אז נשב כל היום ונגיד, זה בעיה וזה בעיה וזה בעיה, ופשוט לא נעשה כלום. אנחנו ניסינו למצוא תחומים שהם בפירוש חברתיים כלכליים, זה יהיה המוקד של הפעילות של הממשלה הזאת, שבהם נוכל ביחד לעבוד. ובתחומים אחרים יהיו קשיים, אבל אנחנו נתרכז בתחום החברתי-כלכלי, והוא מספיק גדול וחשוב כדי שיצדיק את הממשלה. אתה רגיל בכל הקריירה הפוליטית שלך, כמו
תמר זנדברג, כמו גם מי ששנים היו הקודמים שלך בתפקיד הזה שלנו, לצורך העניין זהבה גלאון, אתם הייתם רגילים לעשות אך ורק את מה שאתם מאמינים בו, ולהיות שותפים אך ורק לאידיאלים שלכם. אתה רואה? בממשלה זה לא עובד ככה. נכון. לא, כי לא הייתם בממשלה. בשביל זה אני אמרתי, כן. בשביל זה אני אמרתי מאז שנבחרתי ליאור מרץ, שהמשימה הראשונה שלי היא באמת להחזיר את מרץ למעגל מקבלי ההחלטות. אנחנו מפלגה עם תפיסת עולם של דעתי חיונית לחברה הישראלית, ואחרי שהכפלנו את כוחנו בבחירות האחרונות, הנה עכשיו אני מחזיר את מרץ לממשלה לתיקים משמעותיים, ואנחנו כן, אנחנו על דברים מסוימים, לא נוכל לקדם את כל מה שאנחנו רוצים. כל אחד מהשותפים בממשלה יודע את זה, מבנט ועד אלינו, לא נוכל לצאת והם לא תאוותנו בידינו, אבל חלק נכבד, שהוא החלק החברתי-כלכלי, שזה ליבת הפעילות של הממשלה שתהיה, את זה אנחנו... השאלה האחרונה בתחום הבריאות, כי כבר מבקשים אני באוזניה לסיים. כדי לממן את שיקום מערכת הבריאות שהוא רווה במשך עשרות שנים, לא עשרות שנים, אני מגזים, ובדי בשנים האחרונות עד למשבר הקורונה, אתה תתמוך או תקדם את הגדלת מס הבריאות? הוא מס פרוגרסיבי לכאורה, שאתה מגיע מהמחנה החברתי. אני אמרתי שעד שהממשלה הזאת לא יוצאת לדרך ואני לא נכנס לתפקיד, אני לא מתייחס לשאלות של נושאי בריאות. אני אתייחס לזה בהרחבה בהמשך. אתה יכול להגיד כן או לא? אבל לא, אני לא אגיד לא כן ולא לא. Okay. אני אגיד שאני בן אדם רציני, והנושא הזה יותר מדי רציני מכדי לענות עליו ככה בחטף. אני רק יכול להגיד לך ש... כל ראשי המפלגות, בדיונים שהיו לנו והיו לנו הרבה, מגלים ממש רצון טוב ונכונות לטפל כל אחד okay. בתחום שהופקד עליו, ואני חושב שיהיו לנו תוצאות טובות. יושב ראש מרץ ניצן הורוביץ, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.